מה אני אמליץ לבן אדם שלא עושה ספורט בכלל? אני אמליץ לו שאפילו חצי שעה הליכה יומית, 4 פעמים בשבוע, הליכה בקצב מהיר, להעלות את הדופק, זה המינימום שבמינימום לעשות. לפני כל אימון חשוב קודם כל שנחמם את הגוף ונחמם את השרירים. מה אפשר לעשות בחימום ניב? איזה סוגים? איזה דברים? ללכת. מה אפשר לעשות, שחר? לקפוץ בכדור לקפוץ בכדור? כן. ולרקוד. אוקיי, ולרקוד, ולרוץ, ולקפוץ על חבל, ולקפוץ כמו משוגעים. כן. סבבה, ולרקוד, יאה! אז אחרי שרקדנו והתפרענו והשתגענו ולא, אנחנו נמשיך הלאה עם המתיחות. המתיחות הראשונות שנתחיל יהיו לידיים ולפלג גוף עליון. קודם כל, נשחרר קצת את הגוף. אז קודם כל נתחיל עם יד שמאל. יד שחר, יד ניב. אנחנו בעצם מותחים פה את הכתף, בצד מהכתף האחורית, בזה שאנחנו מושכים את הכתף ואת היד אלינו, גב ישר, להוציא אוויר בזמן מאמץ, ואנחנו אמורים להרגיש בעצם את כל זה נמתח. עכשיו יד שנייה, קח 5, 6, 7 שניות, להרגיש את המתיחה, המתיחה פה וקצת פה, זהו, עכשיו משחררים, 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 משחררים. עכשיו עושים בדיוק אותו הדבר, רק למעלה. לוקחים, מחזיקים פה, פשוט דוחפים את זה כמה שיותר אחורה, ובעצם פה אנחנו מותחים את הטרייספס. אוקיי, יד שנייה. מוציאים אוויר, למתוח הכי אחורה שאפשר, לכיוון הזה. ואנחנו אמורים להרגיש את כל זה נמתח. אוקיי, עכשיו נעשה תרגיל שבעצם עובד על מתיחה בגב ועל הרגליים. עומדים ישר, גב זקוף, ישר, ראש למעלה. עכשיו תרדו איתי למטה. חוליה, חוליה. קודם כל סנטר, ואז הגב העליון, האמצעי, תחתון, ולגעת בה. רצפה. להוציא אוויר כל הדרך. עכשיו לעלות, לאט, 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 לאט. ועכשיו נלך להתחיל אימון. אחריי.